ימי הולדת. הייתי בכמה כאלה. לכולנו יש ימי הולדת, 11 לינואר, לא לשכוח. אז הנה סיפורים מימי הולדת. לפני שנה בערך הלכתי ליום הולדת באולם אירועים. בטח העובדים שם רגילים לראות אנשים מתורבתים ששותים תה ומנגבים את הפה עם מטפחת. ואז הם רואים גל מסיבי של ילדים משתוללים שרצים אליהם. אז הגענו לשם, הסתובבנו קצת, בשלב מסוים נכנסנו למבנה שהיה שם. היו שולחנות ארוכים. אז הלכנו קצת בפנים, וכמה ילדים מצאו עציץ פלפלים, קטנים, חריפים, אתם יודעים, מאלה שאומרים לא לאכול. אז נחשו מה הם עשו. הם כתבו חצי עציץ, ועשו מהפלפלים הסופר חריפים האלה אתגר אומץ. אני לא עשיתי אותו, כי אני אשכנזי מדי. אגב, זה רעיון טיפשי, אל תעשו את זה בבית. אבל אתה עומד שם ורואה ילד אחר ילד, מתים מחריפות ומתחננים לשתייה. אל תדאגו, הם קיבלו בסוף. בשלב מסוים הכניסו אותנו פנימה לראות את המצגת המשעמם שיש בכל יום הולדת, על בעל השמחה, אתם יודעים. אז אנחנו ישבנו שם והשתעממנו. לפני שהמשיך, יש את הילד הזה. נקרא לו צ'ילי. אז צ'ילי הוא ממש רגיש לחריף. אז הילדים האלה באו אליו ואמרו לו, פס, רוצה פלפל? לא. אחי, מה אתה עושה? אתה לא רוצה להיות מקובל? כן? יופי. אז מה קרה? צ'ילי אכל אותו בביס אחד. אז נחשו מה קרה? צ'ילי אכל את הפלפל, הוא לא הרגיש כלום, הוא בלע אותו. ומאז הוא הילד הכי פופולרי בכיתה, שכולם אוהבים סתם. נראה לכם? הוא אכל את הפלפל והתחיל לבכות כמו ילדה בת 3 שנפלה להגלידה על המדרכה. כצפוי. אז צ'ילי יושב שם ובוכה. באותו זמן היה חלק שריגש את המשפחה של ילדת היום הולדת, וכולם במשפחה בכו. כך שהם חשבו שצ'ילי בוכה בגלל המצגת. כל המשפחה הסתכלה עליו ועוד יותר בכתה מהתרגשות ושמחה. לסיום, הסבתא ניגשה עליו, נגבה לו את האף עם מטפחת והדביקה לו נשיקה. הוא עומד שם מובך ולא יכול לעשות כלום. מאז הוא הפך לחלק מהמשפחה והקפיד לבקר את הסבתא פעם בשבועיים בבית האבות לשחק איתה בינגו. עוד משהו שקרה לי לפני חודשיים בערך זה שהלכתי ליום הולדת. הגענו ליום הולדת באוטובוס מאורגן והמקום היה מרחק של 45 דקות מהבית שלי. הכל היה אחלה, הכל הלך נורמלי, אבל בשלב מסוים אוי, ההמבורגר הזה לא יתקל טוב. אז הייתי צריך לשירותים. רצתי פנימה ועשיתי דברים שעושים בשירותים. אני יודע, מידע חשוב. אז אחרי 20 דקות, כן, ספרתי את זה, יצאתי מהשירותים והאולם היה ריק. כל הכיתה נעלמה. המוזיקה המשיכה להתנגן, כך שלא היה לי שום סימן שקרה משהו. התקשרתי בהיסטריה לחבר שלי. נו, מה, איפה אתם? מה זאת אומרת? איפה אתם? באוטובוס. איפה אתה? אני באולם לבד, אני לא מוצא אצלם. מה? אני על האוטובוס, יצאנו לפני איזה 5 דקות. וכאן מתחילה החגיגה. מסתבר שספרו ואמרו לנהג שחסר ילד. אבל כנראה שפחות הגיע אותו ילד אחד או יותר או פחות. למה להיות קטנוני? והוא פשוט נסע. מפה לשם יצא שהסתדרתי מעל הציפיות, וזה נגמר בזה שסידרו לי טרם פרטי עד הבית. ובסוף הגעתי עוד לפני האוטובוס. בכל מקרה, זה היה הסרטון, ואם עוד לא ראיתם את יום גיבוש, אז מה אתם עושים פה? היי! אז סיימתי את הסרטון על הימי הולדת, ושמעו איזה קטע. סיימתי אותו בדיוק ביום הולדת שלי. אתם מוזמנים להשאיר לי מזל טוב בתגובות. אז מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם עוד לא ראיתם את יום גיבוש, אז מה אתם עושים פה?